זכרו להניח את כוס המים. המרצה החזיקה כוס מים בידה. כולם ציפו שהיא תשאל את שאלת חצי הכוס המלאה. אבל היא, כשחיוך על פניה, שאלה, כמה כבדה כוס המים? היושבים בחדר זרקו להעביר כל מיני תשובות המנסות לאמוד את משקל הכוס. השיבה המרצה, המשקל המוחלט של הכוס לא משנה. הכל תלוי לכמה זמן אצטרך להחזיק את הכוס. אם אחזיק אותה לדקה, זוהי איננה בעיה. אם אחזיק אותה לשעה, ארגיש כאב בידי. אם אחזיק אותה למשך יום שלם, ארגיש את ידי רדומה ומשותקת. לא משנה מה משקלה של הכוס. ככל שאחזיק אותה, היא הופכת להיות כבדה יותר. המתח ודאגות חיינו הם כמו כוס המים. הרערו בהם לזמן קצר ושום דבר לא יקרה. אם תחשבו עליהם לזמן יותר ארוך, הם יתחילו להכאיב. ואם תחשבו עליהם לאורך כל היום, תרגישו משותקים שלא מסוגלים לבצע דבר. זכרו להניח את כוס המים.